את הנושא הבא שהיה לי כבוד לקחת חלק בו, יציג אביגדור שרץ ממכון ויצמן, שיציג לנו על טכנולוגיה אבלטיבית כולה כחול לבן, שהתחילה מרעיון אצלו במשרד והתפתחה למוצר מעניין ומלהיב שמן הסתם ישמש אותנו האורולוגים בעתיד הלא רחוק, והוא כבר בשימוש בניסויים קליניים, ואני מבקש את אביגדור לבוא ולתת לנו את ההרצאה. תודה רבה. קודם כל, תודה למארגנים, תודה לאופר על ההזמנה. אני חושב שזה פורום מבחינתי מאוד מעניין. כל הנושא של שיתוף פעולה בין דיסציפלינות שונות. לא רציתי להגיד קודם כשהיה פאנל הקודם, מכיוון שהיו פה קלינאים ורופאים. למעשה אנחנו עדים היום לפריצת כל הגילדות, כל המסגרות הישנות שהיו, גם מבחינת מנועי חיפוש, גם מבחינת אפשרויות, גם מבחינת צורת הסתכלות על הדברים. ולכן אני חושב שלא ירחק היום שהביוניקה שאנחנו ראינו כאן, או הרובוטיקה בעצם, תתרגם לביוניקה של איזה רובוטים קטנים בקצות האצבעות של המנתחים, שיאפשרו להם את כל האפשרויות שראיתם קודם, עם דברים הרבה פחות מסובכים. ואני חושב שאחד הפעלים היוצאים מתוך הערות, שצריך גם להנדס רובוטים סניטריים, אחיות ויוצא בזה כדי להשלים את חדר הניתוח. אבל זה כבר עניין של הנוכחים המכובדים כאן. מה שאני רוצה להראות לכם זה בעצם גישה חדשה לטיפול בגידולים סרטניים, אבל לא רק גידולים סרטניים, אלא מחלות שונות נוספות שקשורות באנומליה של כלי הדם, שמתבססת על קונספט די ישן חדש, אני לא יודע איך להגדיר את זה, קונספט שכמו שכבר אמרו פה, אולי התחיל לפני 3,000 שנה, אבל בעצם בא לידי ביטוי במאה ה-20 בצורה יותר בולטת, ולדעתנו באיזשהו שלב קיבל כיוון לא נכון, ואנחנו רצינו לשנות את הכיוון הזה, וזה מה שאני אנסה בין השאר לשכנע אתכם כאן, ולראות לכם את כל הדרך שאנחנו עברנו מהבנץ' עד לבדסייד וחזרה. ואנחנו חושבים שהאינטראקציה לא רק בין המהנדסים לרופאים היא חשובה ביותר, אלא גם בין החוקרים לרופאים היא חשובה בצורה בלתי רגילה, והמעגל צריך להיות תמיד שלם, אני חושב שהחוקר צריך להיות מעורב כבד מאוד בניסיונות הקליניים, מכיוון שתמיד צצות נקודות שהוא יודע עליהן קצת יותר טוב מאשר הרופאים, בגלל זה שהוא פיתח את החומר או את השיטה, ויכולנו גם מכיר את חולשותיה ואת יתרונותיה האפשריים. הדבר הזה פותח בשיתוף פעולה כמעט סימביוטי עם פרופסור יורם סלומון. אנחנו שנינו במחלקות שונות, הוא במחלקה לרגולציה של תהליכים ביולוגיים, אני במחלקה למדעי הצמח, השורשים שלי הם בכימיה ופיזיקה, השורשים שלי הם בביוכימיה, וכאמור פרצנו את כל אחד את הדיסציפלינות שלו. מה שאני הולך לדבר זה על Vascular Targeted Photodynamic Therapy, עם חומרים חדשים שהמצאנו אותם, פיתחנו אותם במעבדה שלי, כרגע זה מושלך על אורולוגיה, ויש לכם כאן תמונה אופיינית, אני לא יודעת כמה אתם קולטים פה, של חיסול חצי פרוסטטה במשך פחות משעה, בלי שום סייד אפקט. החולה קם אחרי כמה שעות, ולמעשה למחרת לא היה לו, הוא היה יכול להסיר את הקטטר. הלך לעבודה אחרי יום וחצי. חלק מהחולים, אחד המכתבים המרגשים ביותר שאני קיבלתי, חולה שב-MRI, פה אתם רואים פרפיוז'ן ארסט מוחלט, שהוא בעצם אומר אנוקסיה או למעשה מוות של כל האזור שטופל בו, נקרוזה מלאה של החלק הגידולי פלוס המעטפת שמסביב, בלי לפגוע בכלל בקפסולה, בלי לפגוע בנרב בנדל, בלי לפגוע בצינורית השתן. אחד החולים לא היה יכול להגיע לבצע את ה-MRI הזה אחרי 7 ימים, מכיוון שביום השישי הוא יצא לטיול אופניים של 47 קילומטר, ולכן היה צריך לדחות את ה-MRI. זאת אומרת, זאת שיטה שהיא מינימלי אינבייזי ולמעשה מבצעת מה שעושה, כמעט מה שעושה ניתוח כיום, איך אנחנו הגענו לזה. כאן יש לכם דוגמה לחיסול כמעט של כל ההרמונית, שוב אתם רואים בדיוק את אותם תכונות, יש פה כבוד רב לביולוגיה של הטומור. אם כך, מה שאני רוצה להראות זה קודם כל את הרציונל שעומד מאחורי השיטה, והרציונל הוא ללכת על לעשות Vascular Targeting, אבל Vascular Targeting אולי קצת בניגוד למה ששמעתם, לא נגמר רק בחיסול מערכת כלי הדם הקטנים, המיקרו-קפילאות, אלא בעצם ממשיך בצורה מסוימת ומתקדם לתוך הטומור קור.
הפרדיגמה החדשה שאנחנו מציגים, שהיא שונה מה-PDT הקלאסי ושונה גם מהשיטות האנטי-אנגיגניות ואנטי-וסקולריות הקלאסיות, פרוף בניסיונות פרי-קליניים וגם קצת מהניסיונות הקליניים שממש מראה את המכניזם אוף אקשן, סיכום של המכניזם עצמו, מהם השלבים שאנחנו רואים אותם, ומקצת מהתוצאות הקליניות שהשיגו שבעצם כדי לעמוד בלוח הזמנים, ואם אני מפספס משהו בסוף שישאר המסר, כבר הוצגו בהתחלה בלי הסטטיסטיקה הנלווית. ככה, הרציונל מאחורי מה שאנחנו ניסינו לפתח זה שהטומור הוא אורגן, הוא לא תאים סרטניים בלבד. הנושן הזה, התובנה הזאת, בכמה קבוצות הייתה קיימת כבר די הרבה שנים, אבל למעשה רק בעשר השנים, שמונה השנים האחרונות, התחילה להתבסס בצורה מאוד כבדה. זאת אומרת, הגידול הסרטני הוא לא רק תאים סרטניים, הוא כלי דם שיש להם אופי מיוחד, אופי סרטני, הוא פיברובלסטים, כל המערכת התומכת, רקמת חיבור, כולם שונים. הגידול הסרטני מכיל בתוכו הרבה פעמים גם תאים אינפלמטוריים שהופכים להיות פרו-טומוריים, וגם אותם אנחנו רוצים לחסל, כי הם חלק גדול מהעובדה שהטומור מתפתח והולך להיות לשלב המטסטטי. כלומר, ברגע שאנחנו רוצים לטפל בטומור, אנחנו רוצים לדעת איך ניתן לעשות את זה כאורגן, איך ניתן לחסל את הדבר הזה כאורגן, וזה בניגוד די גמור לגישות שהן עדיין שולטות, אנחנו רוצים לכוון בעיקר לתאים הסרטניים. מסתבר שזה לא כל כך מספיק, וזה גם מתבטא בתוצאות רפואיות, שאני לא רוצה להרחיב עליהם כאן את הדיבור. כאמור, אחד הדברים השונים מאוד בין טומור לרקמה נורמלית זה כלי הדם. בשלב מסוים, התאים הטומוריים, כמו שאתם רואים פה, מתחילים ללבלב, או מתחילים להתפתח מהר מאוד, להתחלק מהר מאוד, הם צריכים עוד חמצן, הם צריכים עוד נוטריאנטים. הם עוברים מה שנקרא אנגיוגניק סוויץ' והם מתחילים לגייס במהירות כלי דם, ואין לזה שום תוכנית, ולכן הדבר הזה נראה מאוד פרוע. יש לנו פה איזו מערכת כלי דם לא מסודרת, עם הרבה קצרים באמצע, כיוון הזרימה משתנה, בעורקים הוא לא תמיד הולך לכיוון אחד, ובורידים הוא לא תמיד הולך לכיוון שני, הכיוון מתפתח, משתנה, מתהפך, יש לנו אזורים שבהם נעצרת זרימת הדם, יש לנו אזורים מוצרים שבהם נוצרות סתימות, נוצרת טרומבוזה כתוצאה מכך שבעצם הגידול ניתן להיות מוגדר כרקמה פצועה שאף פעם לא עוברת החלמה, וכתוצאה מכך יש לנו הפרשה של חומרים כמו ניטריק אוקסיד שנועדים לעשות, ואנחנו נחזור, זה אחד הכוכבים שלנו כאן בהרצאה הזאת. יש וזודילטציה מאוד רחבה ואחר כך וזוקונסטריקציה. בקיצור, יש הבדל גדול מאוד בין המערכת הטומורית הסרטנית למערכת הטומורית הנורמלית, ולכן כבר כמה שנים שהטומור וסקולצ'ר, מערכת כלי הדם הטומורית, הפכה להיות טרגט ברור לטיפולים. והיו כאן שני סוגים או שני אופני גישה. גישה אחת אמרה, בואו נטפל במערכת כלי הדם החדשים, היות וכל הזמן יש צמיחה של כלי דם חדשים, נשתמש בחומרים שמונעים את הצמיחה הזו, כמו למשל אבסטין, אנטי-אנגיוגניק פקטור, זריק אותם לגוף החולה, ועל די כך נמנע את התקדמות הגידול, ואולי אפילו נוכל לצמק אותו ולחסל אותו. והגישה השנייה אמרה, בואו ננסה להרוס את כלי הדם הקטנים, שוב, היות ובעיקר יש לנו התפתחות של מיקרו-קפילרות, ננסה לבנות חומרים שמשמידים את כלי הדם הקטנים האלה בצורה סלקטיבית. לרוע המזל, אף אחת מהשיטות האלה לא הצליחה להביא לתוצאות המצופות, ואני יודע כמה מכם שמע כאן על ההסרה של האבסטין מטיפול בסרטן השד לפני כמה חודשים על ידי ה-FDA, מסתבר שכמונותרפי הוא לא יעיל, וגם כקומביין תרפי עם שיטות הקרנה או עם שיטות של כימותרפיה, התוצאות שלו הן מוגבלות ביותר. במקביל מתחילות להיות יותר ויותר עדויות על סייד אפקט מאוד רציניים, על הגברה אפילו של מטסטזות, דבר שכבר היה ידוע לפני כמה שנים בניסיונות, לפני שלוש שנים כבר הראו את זה בניסיונות בחיות, ולכן בגדול השיטה הזאת מועילה לכמה חודשים במספר מאוד מצומצם של חולים, תכניס עוד הרבה מיליארדי דולרים לחברות שמייצרות ומפיקות את הדברים האלה, אבל כרגע היא לא שיטה שנראית כמה שעומד לפתור את בעיית הגידולים הסרטניים. הגישה של ה-Vascular Disrupting Agents, חומרים שמזריקים אותם שנועדים להרוס כלי דם קטנים, נמצאת בשלב שלישי, גם היא אין לה תוצאות גדולות, גם שם רואים מהר מאוד progression, זאת אומרת, מהר מאוד ברגע שמפסיקים את הטיפול, מתחילים להיווצר כלי דם חדשים סביב התאים שנוצרו. כלומר, לא מספיק רק לחסל את כלי הדם. ואם רוצים לחסל את כלי הדם, המיקרו-קפילריס הם לא בדיוק היעד. יחד עם זאת,
ברור שכלי הדם הסרטניים הם מאוד חשובים, ולכן לקחת את הדלי עם החלב ההיפותטי ולשפוך אותו ולהגיד אנחנו מנסים להתעלם לחלוטין, זו גם כן שגיאה. ומה שאנחנו עשינו במעבדה, ניסינו לחשוב האם יש דוגמאות בטבע שבהם יש הפלה של איבר, חיסול של איבר. ובואו נראה האם השיטות האלה ניתנות באיזושהי צורה להדמיה בתוך מערכת מכוונת, מערכת רפואית. ואכן, יש שיטות כאלה, ואני חושב שיש כאן מספיק קלינאים ששמעו על איסקמיה ריפרפיוז'ן אינג'רי, ששמעו על ספסיס, וכדוגמה נוספת מעולם הצמח, היות ואני בכל זאת במחלקה למדעי הצמח, אנחנו רואים כאן שני כתמים לבנים על הלה, שהם בעצם פוקל תרפי. הם חיסול ממוקד של אזור בעלה, שיכולים להתפשט על פני כל העלה, או אפילו על פני כמה עלים, והם הצורה שבה העלה תוקף פתוגן. בא על העלה פתוגן, העלה משמיד את כל האזור שבתוכו יושב הפתוגן, אומר בוא נקריב את האיבר כדי להמשיך ולחיות, להשאיר את הצמח בחיים. המשותף לכל השיטות האלה, הוא בעצם, לכל התופעות האלה שמופיעות בטבע, הוא השלבים הבאים. יש לנו איזשהו אינסלט, מיד אחריו יש התפרצות של רדיקלים חמצניים וניטריק אוקסיד. עכשיו, במערכות האנימליות, ההתפרצות הזאת היא כתוצאה מאיזושהי אקטיבציה של לויקוציטים. ואז יש לנו זריקה של רדיקלים לתוך המערכת שיכולה להיות סיסטמית, כי אלה נעים בתוך כלי הדם. בצמח הדבר הוא הרבה יותר מבוקר, אבל גם שם יש מעורבות בדיוק של אותם שני סוגי רדיקלים. ניטריק אוקסיד וסופר אוקסיד רדיקל, ובעצם גם מי חמצן שהם תוצר של הסופר אוקסיד רדיקל בצורה שונה. עכשיו, הדבר הזה באנימלי מוביל לסירקולר דיספנקשן, מהיר מאוד, וכתוצאה מהסירקולר דיספנקשן קורית עוד סדרה של תהליכים שגורמים בסופו של דבר לאורגן קולאפס, והדבר הזה הודגם בריוויו כבר לפני כמה שנים. חלק מהמערכת הוא פגיעה בדפורמביליות של כדוריות הדם האדומות, ולכן מה שנוצר לנו כתוצאה מכך הוא למעשה סתימה של החלק שמחבר את המיקרו-סירקוליישן עם הפידינג ארטריז. וזו נקודה מרכזית פה בעניין. הפגיעה היא לא במיקרו-סירקוליישן עצמו, בכלי הדם המאוד קטנים, הפגיעה היא בכל מערכת ההזנה. ולכן, דקות ספורות אחרי, אנחנו רואים גם קולפס של המיקרו-סירקוליישן, וכתוצאה מכך שאנחנו מפתחים פה רדיקלים שיכולים להגיב אחד עם השני, וליצור פרוקסיניטרית שחי קצת יותר זמן מהרדיקלים האלה, אנחנו מתחילים לקבל תגובת שרשרת, תגובה שעוברת self-propagation, ומקדמת לא רק את הרג התאים, לא רק את סגירת המערכת האנדותליאלית, אלא גם בצורה אקטיבית מתקדמת לתוך האיבר עצמו, ומביאה לכך שהתאים עוברים אפופטוזה ואוקלודינג נקרוזיס, ובסופו של דבר כל הגידול עובר קולאפס. וזה מסוכם בשקופית הבאה. אז קודם כל אנחנו רוצים רק, אני רוצה רק להדגיש שאנחנו מנסים לייצר בצורה מלאכותית, או בצורה חצי מלאכותית את שני הדברים האלה, את הניטריק אוקסיד ואת הריאקטיב אוקסיד ספישיס, ספציפיקלי אוקסיג'ן רדיקל, זאת אומרת סופר אוקסיד והיידרוקסיל רדיקל, שמהם גם אנחנו יכולים לקבל את מי החמצן, וכמובן אנחנו רוצים לעשות זה מאוד מאוד לוקלייז, רק באזור הטומר. אנחנו לא רוצים שזאת תהיה תופעה סיסטמית, כי אחרת לא הרווחנו שום דבר. לסיכום השלבים, אנחנו רוצים באיזושהי צורה להשתמש במה שהזכרתי בראשית ההרצאה, Vascular Targeted Photodynamic Therapy, שתכף נראה בדקה מה זה. בעזרתו אנחנו רוצים לייצר את האוקסידו ניטרוזייטיב ברסט, שזה מה שראינו לפני דקה, לקבל דיספנקשן של המערכת הסירקולטורי, ובסופו של דבר קולאפס של הטומור כאורגן. אנחנו מתייחסים אליו כאורגן. אז אם כך, איך אנחנו עושים את זה? והאמצעי הוא הווסקולר טרגטד פוטודינמיק תרפי. אז על מה מדובר? קודם כל אנחנו צריכים סנסיטייזר. סנסיטייזר זו היא מולקולה שבאיזשהו מצב, אחרי שהזרקנו אותה לאיזשהו חלק ממערכת הגוף, עוברת עירור אופטי על ידי אור, ורצוי אור בתחום הניר אינפרה אדום, זאת אומרת מ-740, 730, עד בערך 870, 860 ננומטר, שזה החלון האופטי של הרקמות האנימליות. מ-800 ננומטר ואילך מתחילה להתרומם בליעה של המים, עד 700 ננומטר אנחנו מקבלים בליעה של ההמוגלובין, בעצם אנחנו מקבלים עוד פס קטן אחד ב-780, אבל הוא עם עוצמה מאוד נמוכה, ופה יש לנו חלון אופטי שאור יכול לחדור דרכו כדי סנטימטרים,
תלוי כמובן בעוצמה שלו, בשטף הפוטונים, בפאוור שאנחנו מכניסים, לא כל כך באנרגיה. כפוטוסנסיטייזר אנחנו בחרנו בקטריו-קלורופילים, ושוב אני לא רוצה להיכנס כאן על הפילוסופיה שעמדה מאחורי זה, בעריכות, במילים מאוד פשוטות, מה שאנשים ניסו עד היום להשתמש אלה הם פורפירינים. הפורפירינים מופיעים בכל מערכות החמצון שאנחנו מכירים בטבע, כחלק מציטוכרומים וכו'. והטבע עשה כל מה שהוא יכול במשך שניים וחצי או שלושה ביליון שנות אבולוציה, כדי למנוע מהם להגיב עם אור. ולכן הוא צייד אותם בבנד מאוד מאוד קטן בתחום הוויזיבל והניר אינפרד, כי אחרת כולנו לא היינו פה יושבים, שומעים, מדברים וכו'. לעומת זאת, הטבע במשך אותם שלושה ביליון שנות אבולוציה, טיפח ופיתח כלורופילים ובקטריה כלורופילים, כדי לעשות בדיוק את מה שאנחנו רוצים, לצוד את אנרגיה, לקצור את אנרגיית השמש, ולתרגם אותה לייצור רדיקלים שמניעים את הסינתזה של סוכרים וכולי, ששוב כולנו יושבים, ונהננו פה לפני כמה דקות מהעוגיות הקטנות, וכל מה שיוצא בזה. לשלא לקחו סוכרזית. עכשיו, הפרינציפים כך, מה שאנחנו חשבנו, בואו ניקח את הבקטריו כלורופילים, שהם באמת בולים בתחום הניר אינפרדום, נעשה בהם את אותן מודיפיקציות כימיות, שדרושות כדי לייצב אותם תחת אור מסוג מסוים, כי הטבע יודע שהם עד כדי כך ריאקטיביים, שברגע שהם עוזבים את אותה מערכת חלבונים ממברנליים שבתוכה הם יושבים בדרך כלל, הם מיד הופכים, הם מיד מארסים בעצם את כל התא שמסביבו הם יושבים. אז היינו צריכים את זה למנוע. אז לקחנו אותם, הוצאנו אותם, הכנסנו אותם לתוך מערכת, החלפנו את המגנזיום בפלדיום, על ידי כך קיבלנו גם יעילות הרבה יותר טובה של מעבר לטריפלצייט, פה יש קצת פיזיקה, אני לא רוצה להיכנס לזה. הפכנו אותם למסיסים במים. ופה שוב, בניגוד לכל הפרדיגמות שהיו קיימות, אמרנו, אנחנו רוצים שהם יישארו רק בסירקוליישן, שהם לא יעברו בכלל לתאים, אפילו לא לתאי אנדוטל, ושם הם יעשו את מה שהם צריכים לעשות. אז זאת היא דוגמה לסנסיטייזר שהיום נמצא בפייס 3, בניסויים קליניים בפייס 3 בפרוסטייט קאנצר, לוקלייז פרוסטייט קאנצר, וגם נכנס עכשיו לניסיונות נוספים, המודיפיקציות שאני דיברתי עליהן. מה שקורה למולקולה הזאת, ברגע שמכניסים אותה לגוף, היא נשארת בסירקולציה, היא מתנקה מחיות עם זמן מחצית חיים של בערך 10 עד 15 דקות, ומבני אדם בין 30 ל-60 דקות. זאת אומרת, אחרי 3-4 שעות היא לא נמצאת בדם, והיא גם עוזבת את הגוף. היא עוברת הפאטי קלירנס ורינל קלירנס מהיר מאוד, כך שלמעשה אחרי כמה שעות החולה יכול ללכת לשבת להשתזף בבהמאס, שום דבר לא קורה לו. ברגע שאנחנו מאירים עליה, באור, בתחום הניר אינפרה אדום, ופה יש לכם את הספקטרום האופטי בקטן, היא עוברת סנסיטיזציה, ואם בשלב הזה, היא חיה מעט מאוד זמן במצב המאורר, היא חיה סאב מיקרו שניות, למעשה גם הטריפלט שלה הוא כמה מיקרו שניות בודדות. זאת אומרת, יש חלון זמן מאוד קצר, שבו חמצן, שיש לנו אותו בשפע בתוך הדם, שבו חמצן יכול להתנגש במולקולה, ואז מה שקורה, שוב בניגוד ל... כל מי ששמע, ויש כאן אחד האנשים שהיה בראשית התקופה הזאת בתחום, שימו, במקום לייצר מה שנקרא סינגלט אוקסיג'ן, היא ישר מעבירה לחמצן, המולקולה הזאת באופן ספציפי, ולכן גם כנראה הטבע תכנן אותה, היא מעבירה לחמצן אלקטרון, והיא מייצרת סופר אוקסיד ו-OH רדיקל. ואז אנחנו מקבלים, וזה גם קורה בתוך הדם, כאן אתם רואים אין ויבו פולו-אפ של אקסיטציה בתוך עכבר או חולדה, אבל מה שקורה במקביל, ברגע שנוצר לנו, נוצרים לנו הרדיקלים האלה, נעלם החמצן מהמערכת. אנחנו מקבלים היפוקסיה מאוד מהירה. ואנחנו תוך שניות או דקות מרוקנים בעצם את כל החמצן שיש לנו באזור המואר. הריאקציה הזאת היא מאוד יעילה ומאוד מהירה. אז מה קורה? כלי אדם רוצים חמצן, משדרים אותות, ונוצרת וזודילטציה. אבל איך נוצרת, וזה תהליך ששוב כל אחד פה שמע עליו, מכניסים ניטרוגליצרין לחולי לב כדי לקבל הרחבה של כלי הדם. והגוף יודע לעשות את זה. ברגע שהגוף מרגיש חוסר חמצן, ישר יש לו מאגרים אדירים של ניטריק אוקסיד, הוא משחרר אותם לתוך הדם, הוא משחרר אותם לתוך תאי אנדוטל. והנה קיבלנו, פה אנחנו רואים סימון עם אימונו-היסטוקימי של תאי אנדוטל, תוך חצי שעה, ובעצם רואים את זה כבר דקות ספורות, אחרי האקסיטציה, ולמעשה קיבלנו את אותם שני רדיקלים שאנחנו צריכים כדי לחכות את התהליכים שבעזרתם הטבע מפיל איברים, עלה, ספסיס בריאות וכולי וכולי, או במעיים הדקים וכולי. אם כך, מה אנחנו יכולים לעשות עם זה?
אנחנו רוצים קודם כל להראות שאכן, אם אנחנו מזריקים IV, בניסיונות בחיות, אנחנו מזריקים IV את הבקטריו קלורופיל, מהירים עליו, אנחנו מקבלים סתימה מהירה מאוד של כלי הדם, ומה שאתם רואים פה, אני מקווה שהתאורה באזור שלכם יותר טובה, בצד שמאל יש עורק, הוא יותר צר מהווריד בצד ימין, ואתם רואים שתוך דקה, הדברים הלבנים האלה זה כדוריות דם אדומות מסומנות, רואים שתוך דקה העסק נסגר. ומעט מאוד זמן אחרי כן גם הווינס נסגרים, למעשה גם כל, כמו שאנחנו ראינו ב-MRI, גם כל מערכת המיקרוסירקולציה נסגרת. והדבר הזה הוא מאוד סלקטיבי בחיות באזור הטומור. כשאנחנו מדברים באנשים, ויש שם יותר מאשר מערכת כלי דם חדשה, אבל עדיין יש לנו אורגן ספציפיסיטי שגורם לאותה סלקציה שאתם ראיתם בהתחלה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים בצורה כמותית על הסיפור הזה, אופס, פה אני רואה שהעסק... אוקיי. כשאנחנו מסתכלים בצורה כמותית, זה דרך אגב מסלול חוזר, זה לא שפתאום כלי הדם נפתחו. אנחנו רואים שיש לנו באמת וזודילטציה ב-20 השניות הראשונות של כמעט 100%, ואחרי הווזוקונסטריקציה, שנגמרת בסגירה מוחלטת של כלי הדם. עכשיו, הווזודילטציה והווזוקונסטריקציה שבאה מאחריה, היא בעצם תוצאה של מאזן בין שתי מולקולות שונות. אחת זה הווזודילטור, שזה הניטריק אוקסיד, והשנייה זה אנדותלין 1, שהוא וזוקונסטריקטור. עכשיו, כדי לשמור על הומאוסטזיס במערכת כלי הדם שלנו, תמיד כשיש הרחבה כתוצאה מהפרשה של ניטריק אוקסיד, יש גם הפרשה מנוגדת של אנדותלין 1, שנועדה כדי לשמור על איזשהו קצב נורמלי של דם, של זרימת דם. עכשיו, ברגע שאנחנו מסלקים את הניטריק אוקסיד, נשאר לנו אנדותלין מאחורנית, שגורם לסגירה מוחלט של כלי הדם. ולמה אנחנו מסלקים את הניטריק אוקסיד? כי הניטריק אוקסיד מגיב עם הסופר אוקסיד רדיקל, במה שנקרא diffusion controlled ray. זאת אומרת, תוך ננו שברי, או תוך שברי ננו שנייה, ברגע שיש לנו שני הרדיקלים הם ביחד, הם ישר מגיבים זה עם זה, ויוצרים את אותו פרוקסיניטריט, שמתחיל לעשות ניטרציה של כלי הדם, מתחיל לזרום פנימה לתוך הטומור קור, ולהשמיד את הטומור. אז קודם כל אנחנו רואים שאכן, לפי הניבוי של התיאוריה, אנחנו מקבלים מה שרוצים פה, אנחנו עושים delayed light scattering imaging, ואנחנו רואים שאכן הטומור נסגר. אחרי 3 דקות, אנחנו רואים שאין לנו שום זרימה, וזה מחזיק מעמד ימים ושבועות אחרי כן. עכשיו, תשימו לב, מה שאנחנו רואים כאן, זה למעשה ניסוי דומה, אבל שנעשה באנשים. זה קלר דופלר של אדם תוך כדי טיפול בפרוסטט קנזר, זה נלקח ב-UCLA, זאת אומרת, ב-University London College Hospital, עם מרק אמברטון. אותו דבר בדיוק רואים עכשיו בסלון קטרינג, בניסיון האחרון שהם עשו. מה שאתם רואים כאן, זה וזודילטציה של כלי הדם, ומיד אחרי הווזוקונסטריקשן, וכלי הדם נעלמים. זאת אומרת שאותו דבר שאנחנו רואים בחיות, גם קורה באנשים. עכשיו, האם באמת אנחנו צריכים את הניטריק אוקסיד כדי לקבל את הפעולה הזאת? אז מה שאנחנו רואים כאן זה ניסוי אופייני. יש לנו עכברים שטופלו ב-VTP, כפי שתיארתי לפני רגע, עם אחוזי ריפוי בין 75% ל-90%. למעשה זה גם יכול להגיע ל-100%, זה תלוי באמצעי התאורה, בחומר וכו'. וכאן מה שקורה, כאשר אנחנו מוסיפים להם ויטמין B12 אנלוג, שהוא קוונצ'ר של ניטריק אוקסיד, ואתם רואים שלמעשה אחוזי הריפוי ירדו לפחות מ-6%. זאת אומרת, ניטריק אוקסיד הוא חיוני כדי לקבל את הפוטודיינמיק אפקט. האפקט הזה הוא אפקט רוורסיבלי. פה אנחנו עם ירידה עם הוספת ההידרוקסיקובלמין, שהוא הוויטמין B12 אנלוג. ופה אנחנו רואים כשאנחנו מוסיפים סנאפ שמשחרר ניטריק אוקסיד לתוך הדם, אנחנו מקבלים חזרה את כל האפקט. זאת פעם ראשונה שרואים אפקט תרפיוטי לניטריק אוקסיד בצורה כזאת כמו שאני מתאר. עכשיו, לסיכום, אם אנחנו מסתכלים על השלבים, אנחנו מתחילים בהכנסת ה-Tuca-Soluble, זה השם של אותה תרכובת שראיתם פנימה לתוך כלי הדם. אנחנו מהירים אליה, ואז אנחנו מקבלים את יצירת הרדיקלים וההיפוקסיה. יש לנו ניטרוזוטיול בשפע, חלק מהם בתוך ההמוגלובין, חלק מהם בצורות אחרות בתוך הדם. ברגע שאנחנו יוצרים את ההיפוקסיה, אנחנו משחררים את הניטריק אוקסיד לתוך כלי הדם ולתאי השריר, כדי שהוא יבצע את פעולת ההתרחבות. אנחנו משחררים גם אנדותלין 1, הניטריק אוקסיד מגיב עם הרדיקלים, יוצר לנו פרוקסיניטריט, משאיר מאחורנית את האנדותלין, האנדותלין גורם להתכווצות כלי הדם, ולהתחלת ניטרציה של תאי האנדותל שגורמת לאפופטוזה שלהם. בתוך זמן קצר מאוד מסתיימת בעצם כל האפופטוזה, הניטריק אוקסיד ממשיך לנדוד פנימה, ויש לנו פה גיוס של המערכת האינפלמטורית, שממשיך את העבודה, ואנחנו גומרים בעצם את חיסול הגידול תוך כמה שעות. הגידול איננו, לא התאים ולא כלי הדם.
וזה ממש בצורה חדה שונה מאשר השיטות האנגיוגניות האחרות. הדגמה של שיטת הטיפול, אין לי כאן את הסרטים המדהימים שראינו קודם, אז זה משהו מאוד פשוט, אתם מכניסים את הסיב האופטי לאזור שאתם רוצים, ואני תכף הרי משתמשים בהרבה סיבים אופטיים לפעמים. הסיבים הם בעובי של פסיק 5 מילימטר, או פסיק 4, למעשה 400 מיקרון, ואפשר גם להקטין אותם. הסיב מחובר ללייזר, החומר הוזרק, הלייזר מאיר, ברגע שהלייזר מאיר, מקבלים אינטראקציה מהירה מאוד בתוך כלי הדם, שתיארתי אותה לפני רגע, כלי הדם נסגרים, ובזאת למעשה נגמר הטיפול, והיום הטיפול לוקח, הטיפול עצמו, אחרי הכנסה לחדר והכנסת הסיבים וכולי, לוקח 30 דקות, 10 דקות של הזרקת החומר, ו-20 דקות של הערה. גם את זה ניתן יהיה לקצר, אבל זה כרגע הפרוטוקול שמשתמשים בו בשלב שלישי. אז כאן אם כך סיכום הדברים שהראינו עד כאן, בחלק היותר פרה-קליני, result in both permanent dysfunction of the tumor vasculature and active killing of the cellular compartment. זה מאוד מאוד חשוב, השילוב בין שני הדברים האלה. הוא מזכיר מאוד את אותו תהליך של חיסול, הפלת איברים במצבים פתופיזיולוגיים, ובעצם למעשה הגישה האנטיווסקולרית הראשונה שמטפלת בכל העסק כאורגן. עכשיו יש לנו פה הרבה מאוד אפשרויות למעשה של כיוונון עדין של אמפליפציה, והיום אנחנו נכנסים לתוך גידולים מטסטטיים, כשאנחנו משלבים אלמנטים שונים שמעלים ומרידים את התגובה של המערכת החיסונית. אנחנו יודעים היום איך לחסל את האימונוסאפרסורס, למשל, tumor associated macrophages, פיתחנו היום בקטריו קלורופיל דריבטיב שספציפית מתבייתים על התאים האלה, כל מיני דברים שאולי בהרצאה הבאה אני אוכל להרחיב עליהם. והניסיון הקליני הראשון, כפי שציין פה אופר, היה על הפרוסטטה, איבר מאוד קטן אך חשוב בגוף האדם, פה הוא מסתתר, שיכול להתחיל מגודל של אפונה או שני אפונים ולהגיע ל... כוס מלאה. והשאלה היא כמובן איך ניגשים אליו. אז כמו שאתם הבנתם, יש פה עניין של הכוונה, image guided, שיכול להתבסס בכמה צורות, וזה אחד הלקחים החשובים שאלה גם שאלו פה קודם בפאנל. אנחנו רוצים שהשיטה הזאת תהיה בדייקר. זאת אומרת, אנחנו רוצים שהשיטה הזאת תהיה מבוססת על מערכות MRI כבדות, מכיוון שיש היום ויכוח גדול מאוד בין... כמה הממשלה מוכנה וכמה חברות הביטוח מוכנות להשקיע במכשירי תעודה מגנטית למיניהם, למה? יש אורתופדיה, יש כאבי גב, יש כאבי ברכיים, יש הרבה מאוד דברים שהם חשובים לא פחות מאשר הניתוחים הפנימיים, ויש על זה תחרות מאוד מאוד גדולה. במקביל, המילה שלא צוינה פה עד עכשיו להפתעתי, המילה של פוקל תרפי, זאת אומרת של טיפול מאוד ממוקד, או חיסול ממוקד, זה לא יפה להגיד פה את המילה הזאת, אבל טיפול ממוקד מטרה, היא הולכת ומתעצמת, מכיוון שברור, בעיקר בפרוסטייט קנצר יצאה לאחרונה המלצה שאומרת, ה-over treatment בגילוי מוקדם, שלמעשה החולה יכול לחיות איתו הרבה מאוד שנים, איך לעשות, איך לאזן את הדבר הזה. ופה אנחנו רוצים משהו שיוכל באמת לפנות להרבה מאוד אנשים. עכשיו, אנחנו חושבים שאולטרסאונד גייד תמיד יהיה יותר זול מאשר MRI, וחלק מהעניין הוא לנסות איכשהו לחבר בין השיטות השונות כדי לקבל באמת... אופרת ניתוחים בסופו של דבר שבה אפשר יהיה לתקוע מחטים בחדר X, להזיז את החולה לחדר Y ושם לעשות לו טיפול מאוד מאוד פשוט ומאוד לא יקר. על כל פנים, באופן עקרוני אנחנו יודעים שנניח יש גידול בנקודה X ויש גידול בנקודה Y שאנחנו יכולים לאתר אותם ב-MRI, באולטרסאונד, אבל חייבים לעשות לזה וריפיקציה על ידי ביופסי, כי כל MRI עדיין לא עבר ולידציה, unfortunately, עדיין לא מתייחסים אליו כאל שיטה שמצדיקה את הניתוח, אנחנו הולכים לעשות וריפיקציה על ידי ביופציות. אנחנו עושים treatment planning, שמים, קובעים נקודות למחטים, מכניסים את המחטים פנימה, אחרי וזה מחטים מאוד דקות שמכניסים אותם דרך מולד של ברכיתרפי, זאת אומרת, אין דימום, אין שום דבר. מדליקים, מזריקים את החומר במשך 10 דקות, IV, ואחרי 10 דקות מדליקים את הלייזר, וכתוצאה מכך, אנחנו מקבלים, כאן היה הניסוי הראשון שעשו ברדיאשן פיילר בטורונטו, פרינסס מרגרט הוספיטל, לפני 6 שנים, וזה גם הניסוי שפה עשו בארץ, unfortunately, למספר החולים בארץ היה הרבה יותר קטן מאשר מספר החולים שהצליחו לגייס מהר מאוד שם, ולהפתעתי, כי החברה הפסיקה לעקוב... זה לא בגלל שאנחנו הצלחנו בקרינה.
החברה הפסיקה, אחרי שנתיים, הסד היה של שנתיים נדמה לי, שנה פלוס שנה מעקב, שהיו תוצאות מאוד יפות, היו שם 62% fully controlled, לא, ביופציות נגטיביות, PSA נמוך. שש שנים אחרי כן, אותם 8 חולים הראו את התוצאות האלה שאתם רואים פה, כלומר, כולם עדיין עם ביופסי נגטיב ועם PSA מאוד נמוך. וזה חולים שנכשלו בטיפול קרינתי, זאת אומרת שהסיכויים שלהם הם אגומים למדי. עכשיו, הדבר החדש הוא למעשה הטיפול בחולים שהם under active surveillance, שזאת היא הנקודה אולי החשובה ביותר, כשמדובר על personalized medicine, הבאזוורדס, שבשוק כבר הרבה מאוד שנים, ולא הרבה, אבל לפחות 2 דקדות, ועל דברים אחרים. ברור לכולם שאנחנו רוצים לגלות את הסרטן מוקדם ככל האפשר, ולטפל בו מוקדם ככל האפשר. אבל גם ברור שאנחנו רוצים להמעיט את אש התותחים ככל האפשר. אנחנו רוצים למקד את הטיפול, אנחנו רוצים לעשות אותו כך עם מינימום סייד אפקט. וזה היום הוויכוח הגדול. ופה בעצם נכנסות כל השיטות של הרובוטיקה העדינה יותר, כי הן שיטות שאמורות, הן בעצם שיטות כירורגיות למיניהן, בין אם זה כירורגיה מולקולרית ובין אם זה כירורגיה רובוטית. וכאן יש לנו, אני חושב, את הסיכוי הגדול. אז אני ראיתי לכם כבר תוצאות בראשית ההרצאה, אני רק רוצה פה לסכם אותן. אז קיבלו בפייס 2 סטאדי שקונקלודד לפני כמה חודשים, קיבלו 82%, למעשה זה קצת יותר אפילו עכשיו, זה 82% ריפוי, זאת אומרת, מה זה, זה לא ריפוי, זה ביופסי נגטיב. ה-PSA כאן לא יורד לאפס, מכיוון שמטפלים רק בחלק מההרמונית, מטפלים בחצי בלוטה או ברבע בלוטה או בשתי הבלוטות, כפי שרוצים. אבל החולים עם נגטיב ביופסי, עכשיו כבר שנה וחצי אחרי חלק מהחולים עדיין לא נמצא להם כלום. בארצות הברית האחוזים הם 73 היו, 73%, קצת יותר נמוכים השיטה, הרופאים האמריקאים קצת פחות אגרסיביים. Learning curve של 1-2 פציינטים, זה מה שטוענים הרופאים, כי אין פה בעצם שום סיבוך בטיפול, לא נמצאו side effects, ושוב כשאני, אני מצטט כאן את הרופאים, כשאני כותב דבר כזה, אומרים כולם ובצדק, אין דבר כזה שאין side effect, אבל כל פעמים כשעשו את עקומות איכות החיים למיניהם, עם פוטנציה, אינקונטיננס היה שיפור, שזה היה דבר מאוד משמח. וזה פתח את הדרך לסטאדי חדש, שהוא אונגוינג כבר באירופה, על השוואה 400 חולים, 200 חולים טיפול, 200 חולים אקטיב סרוויילנס, השוואה מי יגיע מוקדם יותר לשלב מתקדם יותר במחלה. ב-FDA, כמו שנאמר פה, קצת יותר קשה, אבל עקרונית הם כבר נתנו את ההסכמה. הבעיה היא להגדיר בדיוק מה זה התקדמות המחלה, ואני חושב שההחלטה האחרונה של להוריד את ה-PSA בגלל ה-overtreatment יכולה רק לעזור לעניין הזה, מכיוון שבכל זאת מחליטים בשלב מסוים לטפל. ובאופן כללי, יחד עם סלון קטרינג, שאני מבלה שם בזמן האחרון בערך 3-4 חודשים בשנה, אנחנו מנסים להיכנס עכשיו לטיפולים נוספים. שוב ללכת לאזור האזופייגוס, שהזניחו אותו בזמנו, הוא קיבל אישור FDA עם PDT, עם פורפירינים, בגלל זה שהחולים לא יכלו לצאת לשמש למשך חודשיים כמעט. החומר נשאר להם בגוף וגרם לקביעות קשות. אנחנו הולכים עכשיו על הפנקרס, יש לנו תוצאות ראשוניות די מעודדות בחיות גדולות. אנחנו רואים שאנחנו יכולים להשמיט חלקים מהפנקרס בלי לפגוע באף אחד מכלי האדם שצמודים אליו לשם. ואני מקווה שבשנה הבאה יהיו לי עוד כמה דברים לספר לפורום דומה. תודה רבה. נראה את השאלות בסוף. שאלה אחת, בינתיים, בבקשה. אנחנו, כמו בכל סוג של מחלה ממארת, ברגע שיש אחוזי ריפוי מסוימים, גדולים או קטנים או בינוניים, ואת נכנסת עם שיטה חדשה, זאת אומרת, קשה מאוד להיכנס עם שיטה חדשה, ולכן סרטן השד הוא יעד מרכזי, אני למעשה התחלתי את כל העבודה הזאת בגלל סרטן השד מכל מיני סיבות, אבל אנחנו נתחיל שם במטסטזות. זאת אומרת, אנחנו היום עובדים על כיוון של מטסטזות בעצמות, ואנחנו מראים שהשיטה הזאת יכולה לעבוד כנראה יפה מאוד במטסטזות בעצמות, ומשם נחזור אחורני. אבל להזכירך, הלמפקטומי בעצם, הטיפול הפוקלי התחיל עם סרטן השד, והאתיולוגיה של סרטן השד וסרטן ההרמונית היא דומה. ולכן אנחנו חושבים שיש פה סיכוי סביר מאוד גם שם, ואני מקווה ששוב עוד שנה יהיה לנו מה להראות בזה.